כן, חברים, אנחנו בבית שמש עם החברים פה, במין מפגש זיקוק. אנחנו נעשה זיקוק היום כפול. יש לנו פה אלמביק 50 ליטר, נקנה בחן 2,000 שקל, וואו. הנה יש שם תחתית מדומה. תגיד, אתה לא צריך כל הזמן תחתית הרי, נכון? עכשיו אתה בכלל צריך את התחתית המדומה הזאת. שמתי אותה בשביל לנקות אותה, עקרונית. עקרונית, כן, עכשיו ניקינו עם מלח לימון. דווקא מצב נראה טוב, נראה. עכשיו זה המקרר, הנה זה הבצל, אתה יודע כמה ליטר בצל שהוא נמכר עם ה... יותר משבע טיפה, לא גדול מדי, תכף תדעו, עם מיכל 50 ליטר ובצל בסך הכל רק 7, לא הרבה, אני רציתי רק להראות, פה הלך לנו את ה... הנה שנייה, ולמה היה מת חום, הנה תראו, עמד חום כרגע בחוץ 35 מעלות לפחות, תראו כמה הוא מראה, הנה זה 20, הוא פשוט הלך, לא השתמשו בשנה, השתמשו פעמיים שלוש, וזהו, שמנו אותו למים, פה גם הלך חלודה, תטפלו טוב באלמביקים, ועדיין הלך חלודה וזהו, הפסיק לעבוד, אוקיי? אין מה לעשות איתו, אנחנו נשתמש כנראה בכאלו, איפה זה? הנה. וכאן נשים איכשהו לשם כדי לדעת, אבל עדיין בלמיק אנחנו עושים זיקוק ראשון ובמזקיקה שלי אנחנו נעשה זיקוק שני לגרפה, אנחנו נשתמש, אחד מהחברים טובים פה הביא, הנה כלב גז חדש ממש וגם בלון, אנחנו נרכיב במזקיקה ונתחיל להסביר. כמה כלב גז עלה לך בכל הדברים? אמרת? באזור ה-500. 500. הכלב גז עלה באזור ה-200 והבלון... עוד איזה 300, כמובן שהמילוי יעלה פחות. כן, כן. אתה רק ממלא את הבלון או שמחזיר אותו ולוקח חדש? מחזיר ולוקח חדש. ואיפה אתה קנית? יש חנות, משהו מסוים? לא משהו ספציפי, לא הלכתי לאיזושהי חנות מסוימת. אצלך באזור איפה בערך? בחיפה. חיפה. טוב, אני חושב בחן שמואל בטח אולי יש גם כאלה דברים, לא? או שלא, אני לא יודע. כן, אבל זה היה במבצע, אז כאילו, אז כבר לקחתי גם את הבלון באותה חנות. הבנתי. אני כבר לא זוכר אפילו איך קוראים לה. בסדר גמור. אתה כבר מכיר מה, פה פשוט פותחים יותר ופחות? כן, פותחים פה. פותחים פה ופותחים שם, כן? וזה מה זה? זה ה... זה כנראה שסתום בטיחות. שסתום. אבל פותחים פה, ואז אם זה עוצמת הגז. עוצמת הגז, מצוין. אנחנו מרכיבים את ה... מזכיר את הנחושת, תראו אחד מהמינוסים, כל פעם צריך להתעסק עם כל החלקים פה, החיבורים ומשתמשים בטפלון, שימו לב שיש טפלון כזה רחב ויש צר, פה כמובן אפשר פה צר ופה רחב כמובן, גם פה צר אפשר. יש כאלה של פעם השתמשו בקמח ומים, פשוט בצק, סגרו את זה עם בצק, סגירה הטבעית המהירה. יש פה נושאים, נגיד, עם מזקיקות קשרות לפסח, מה עושים עם הסגירה של הבצק, אוקיי? אז לא בוודאי שלא יסגרו, ברנדי וכל מיני, אבל אוקיי, עושים את זה למי שאין, ליד יד, מה שנקרא, תמיד אפשר קמח ומים וסגרים. זה מתחמם וסוגר טוב, די טוב. הנה, יש פה, תראו, מיכל גם, כמו שאני קניתי, מצוין, גם 30 שקל. קנת אחד ב-40, 16 ליטר, אותו ב-30, כן, כן, יש עוד 6 ליטר. כן, לדעתי מעל... זה... כמה זה תזכיר לי? אני... 12. זה 12, כן. אני חושב מעל 12 זה כבר מסוכן, וחבל, לא הייתי משקיע ליותר גדול. טוב, אנחנו סוגרים כרגע וממלאים וסוגרים ומתחילים. אני בינתיים מרכיב את המזקיקה שלי. אנחנו ממלאים, הייתה שאלה האם... נגיד, מים לא מספיק צלילים. לא חשוב כל כך, חברים, יש הרבה תסיסות בזיקוק כמו דגנים וויסקי, הנה, אתה רואה, יש אפילו משקעים שם. עדיף להשאיר את זה בחוץ, כי זה בטח שמרים או משהו, אני רואה. זה כנראה ברח לך קצת, יכול להיות שהיה זיקוק די מסיבי. ככה נראה שזה חלקים של השמרים או של דייסה, לא? עשית עם דייסה, מה? דייסה הורדתי. כן. ועם כמה שמרים שאפשר. שנייה, זה היה סוכר. דייסת... סוכר אינברטי? כן. כן, ודייסת פולנטה תירס. פולנטה תירס, ואז כן. לא, לא נראה שמשהו כזה. אז אני אומר שמתי שבזיקוק ראשון זה בורח לתוך האיסוף, פעם זה עבר ממש כאילו כל הזמן. אנשים לא יכולו לקרר את זה יותר מדי. אתה יודע כמה אחוז אלכוהול יש פה דרך אגב? אפשר למדוד. אוקיי, לא, אל תיקח, הרי זה זיקוק ראשון, אז אל תיקח את המשקעים שם, לא צריך. אנחנו רוצים את שמרי האפייה בזיקוק בטוח.
יש מקרים שאנחנו כן נרצה, לדוגמה בהכנת ארמניאק, שם דווקא אנחנו רוצים, אבל נגיד אני השתמשתי בשמרים טבעיים ושמרי פרה, ואז דווקא. מה, ריח? פירות, אין שם פירות. לא, תראה, בדיוק, נכון, סוכר אמברטי הוא מריח כמו דבש קצת, בטח תירס, כן מוסיף. דווקא יש את המתקתקות מהתירס, וזה מאוד נחמד, אני מאוד ממליץ לעשות כאלה טיסות. מסגר טוב, אישה ריקה. לא רואים פה ככה, הנה, יותר טוב, הנה עוד מספיק, חברים, תסבלו, אין מה לעשות. אנחנו בחוץ, חם וקורונה, אתם יודעים, עדיין. אוקיי, סגרנו, נכון. או, יופי, בוודאי, כן, יותר טוב. הייתה שאלה לגבי נחושת ונירוסת. הנחושת העיקרית, מתי שעדי אלכוהול נוגעים בנחושת, אז קודם כל יש שם תהליך כימי בין אלכוהול לזה, הרבה מאוד באלכוהול, במיוחד סיסות של פירות, וגנים פחות דרך כלל, אבל פירות במיוחד, יש המון המון חומר שנקרא גופרית. גופרית הוא לא טוב לנו, לא רוצים לזקק, ואז בדיוק בנחושת הוא הופך להיות לנחושת גופרתית במגע ובתהליך כימי. כן, אוקיי. ואז בעצם אנחנו על ידי נחושת מבטלים אותו, אבל איכשהו גם גילו שנחושת מעבירה טוב יותר טעמים, ובמיוחד, במיוחד, תזקיקים שזוקקים בנחושת עובדים יותר טוב בחבית. תהליכים בחביות אלון עוברים בצורה יותר טובה ויותר משמעותית ויותר... שמירה של האלכוהול. לא שמירה, אלא הפיכה לאלכוהול יותר משובח בתוך החבית. דווקא אלה שמזוקקים עם הנחושת, הפעולה שם יותר אקטיבית ויותר טובה. זה בעצם, הנה, עכשיו אנחנו מכניסים פה... מים קפואים, כמוני, דווקא מקרה הזה באלמביקים הוא גדול ויכול להיות שבאמת בסדר. אני ראיתי מקרים שלא היה מספיק, זאת אומרת החימום היה כל כך טוב וחזק שלא היה מספיק את המקרר, מים החימום מאוד מהר והיה צריך לשפוך. עכשיו, המים אצלך פה עובדים במעגל סגור, נכון? עכשיו, כן. עכשיו כרגע איך אתה תזקק? אז אתה ישפוך מים החוצה? בעצם או? יש לי את הקרחים, כן. יש את המים שנכנסים, ואותו בשפיע להוציא קצת מים, ואז סרקולציה טובה. אוקיי, הבנתי. אז אתה מוציא בעצם מים, נכון? אתה שופך כן. אותם. כן. אתה יכול גם לגינה לשפוך, איך אגב, לעץ. הבנתי, זאת אומרת, בשוטרתה כן. הוא יוצא יותר טעים, לא יותר אלכוהול. כן, כן, לא, יותר לא, הוא פשוט יותר משובח בוודאי. יותר משובח כן, כן. בתאים. אני בוודאי ממליץ להשתמש בנחושת, אצלי כרגע אין חלקיקים של... כן, ואז אני מכניס בזיקוק ראשון, יש לי יכולת, יש לי רשתות מנחושת שאני מכניס לתוך הצינור. פשוט בעלייה, במזקיקה שלי, אני בתוך הצינור, אני מכניס את אצלי, כן, אני רואה. מזקיקה שלי, לתוך הצינור אני מכניס רשתות נחושת שהעדים עוברים דרך הרשתות האלו וקורה תהליך. בזיקוק שני אני לא משתמש בנחושת היום ותאמין לי יוצאים תזקיקים בסדר גמור. עכשיו מה שאנחנו נזקק אצלי גרפ, אתה תראה דווקא ואנשים ששתו אומרים יש לך מזקיק נחושת, אמרתי לא, אני משתמש. ידוע שנחושת בהתחלה... בקיצור, זה באמת נחושת כי יש את הבפנים הנחושת. יש בפנים, אבל רק בזיקוק ראשון אצלי. אצלו פעמיים, גם פה גם שם. כן, כן, בדיוק. לגבי הצורה. נכון. צורה משפיעה לרפלוקס אמרנו, רפלוקס זה העדים שחוזרים בחזרה. כמה שיש לך צורה יותר גבוהה, יותר, נגיד, למה אמרתי בצל קטן? כי אם שבצל יותר גדול, אז אנחנו נקבל יותר נקיות. פה, במקרה הזה, כי הוא פסיבי. לפי ה... אוקיי. אם אני אשים מקרר אקטיבי, אז זה משנה הצורה? בוודאי שלא כבר. משנה מה המקרר או כמה אתה מקרר. לא, צורה כבר לא משנה. הבנתי, זאת אומרת, אני רק אם אני רוצה לקרר בצורה טובה באופן פסיבי, אני חייב, אני עדיף לקרות כזה. אבל אם אני, יש לי מקרר אקטיבי, לא משנה לי הצורה של החבית. כן, עדיין הכל ישפיע, אתה מבין? הרי צריך לדעת, כן, נגיד יש לי... זה אותנטי, הכל טוב, אנחנו מדברים על עניין שמה... אבל נגיד יש לי צלחות, לדוגמה, וצלחות, כמה שיש לי יותר צלחות, אז למקרר יגיע אלכוהול יותר... חזק ופחות טמפרטורה, אז הוא יקרר יותר אקטיבי. זאת אומרת, יש פה תלויות פה ושם. יש פה תלות, זאת אומרת, אי אפשר להגיד, אבל בוודאי שמתי שיש לך מקרר אקטיבי, אתה כבר שולט בעניין, מבחינת כמה חזק יצא אלכוהול, אוקיי? ומתי שאין, אז אתה כבר תלוי במזג אוויר, בחוזק של טיסה, ותכף אנחנו נראה, אני בדיוק התחלתי להסביר על הלוח, אנחנו נסביר את זה בהמשך. במזקיקות אלמביק אני תמיד ממליץ לחתוך את הראש והזנב. גם בזיקוק ראשון קצת, וגם בשני. עכשיו, מה הקטע פה? הקטע שבאלמביק לא ניתן להגיע לאחוזים גבוהים מאוד. במהירות נמוכה, כן.
אבל לא, לא ניתן, בגלל זה אנחנו יכולים להגיע לחיתוך טוב, כי הראש, בעצם מה זה ראש? אמרנו קהלים שמתאדים בטמפרטורות הנמוכות. אם אנחנו נחמם מאוד מאוד את המזקיקה, אנחנו נתאדה גם את, את הראש, מה שנקרא, וגם את הלב. הכל ביחד יצא, כי החימום יתר, הכל ירתיח שם והכל יתחיל. אנחנו צריכים להרתיח פחות מהרגיל. אם אנחנו מרתיחים, נגיד, במפעלים, שיש את באמת זיקוק של 8,000 ליטר, או 1,000 אפילו, או 500, שם אין להם זמן יותר מדי לזקק באיטיות. אז הם עושים יותר מהר. אז כמו שאמרנו בוויסקי, חלק מהראש, הוא מתחלק להם לשניים, ראש הראשוני, הרייל, רייל, רייל, שהם באמת זורקים או לצד או דברים טכניים, וראש השני, שהם מזקקים שוב פעם. ואז במזקיקות קטנות שלנו, אנחנו דווקא בבית כן יכולים, לזקק את זה לאט לאט יחסית, מי שרוצה להשקיע ולזקק שעה, שעתיים רק את הראש, אפשרי, יש כאלה. משוגעים, לא משוגעים, זה כל אחד בוחר לעצמו. יש כאלה שיש להם זמן. אז כמה שאנחנו מזקקים בהתחלה איתי, אנחנו יודעים, הרי אנחנו לא מחממים את המיכל חזק מדי, ובגלל זה מתאדים רק את הרעילים, רק את האלכוהולים הרעילים, שהטמפרטורה אמרנו נמוכה, ובגלל שאנחנו לא עולים, נגיד אומרים 65-68, ראש מתאדה, מתנול מתאדה. זה לא עובד ככה, כי אם אני ארתיח את המיכל, במיוחד בזיקוק ראשון, אתם תראו שטמפרטורה שאנחנו נבדוק תגיע ישר ל-80 ו-90, אז איזה 68-65? הטפטוף הראשון יהיה בטמפרטורה גבוהה במזקיקה הזאת, יהיה אולי 90 במיכל, או בטמפרטורה 85. אז אנחנו נעבור בוודאי את ה-65-68 האלה. נעבור אותם וזה יטפטף, אז מה, זה לא עובד לפי הפיזיקה? עובד. אבל מדובר על עניין אידיאלי למעבדה, מה שנקרא. פה כבר אנחנו צריכים לחמם את כל ה-50 ליטר שהכנסנו, 40, כמה יש פה ליטר, דרך אגב? כרגע. לא נראה. במיכלים היה לי 40 בערך, עם החיתוך של הדייסה, השמרים. כן. 35-37. אוקיי, 37 ליטר יש לנו שם, אנחנו צריכים... ואז אנחנו... יש לנו די הרבה פה לזקק, דרך אגב, והזמן... די מתקדם, אז אנחנו פשוט, בהתחלה אנחנו נעשה קצת זיקוק איתי ואתם תוכלו להריח פה את הראש ובזיקוק שלי, זיקוק השני, אתם תאריכו את ה-90% האלכוהול בראש שאני אזקק לאט ותבינו מה ההבדל, ברור שזה תפיסות שונות. זיקוק שני, הראש הוא כן טוב? לא, אני חותך רק בזיקוק שני, בגלל שהמזקיקה שלי יכולה להגיע לאחוזים גבוהים. אני לא חותך בזיקוק ראשון. זיקוק ראשון אני עושה מהר, פשוט מפריד את הכל האלכוהול מתסיסה. מה האינטרס בזיקוק ראשון ושני? אנחנו רוצים מהר מאוד להפריד תסיסה מאלכוהול, בתסיסה להפריד את המים וכל השאר מאלכוהול, כדי שלהכניס למזקיקה בזיקוק שני אלכוהול יותר גבוה. ותכף אני אצייר על מה אני מדבר. מה האינטרס בין שני הזיקוקים? זה במיוחד, כן. אנחנו לא רוצים גם, נגיד, במקרה שלו עם השמרי אפייה, לא רוצים ל... מצד אחד, לבשל יותר מדי. הוא ראוי לשתייה בזיקוק ראשון שלך? הוא ראוי לשתייה בזיקוק ראשון שלך? אפשר, כן, קודם כל כן. אתה לא טועה, אתה יכול לטעום מה שיצא, יש פה גם ראש, גם זנב, גם הכל אצלי, הנה פה במיכל, אוקיי? אבל אתה לא טועה, זה לא היה טעים לך. זה לא היה טעים, אבל אפשר לשתות אותו? אפשר, אבל יש שם הכל. כמה אלכוהול יש בו? פה מדד 28 בערך. פה 28. אני אתן לך לטעום. שני, כמה אתה מגיע? אני אגיע לקראת הסוף זיקוק 85 נגיד. והוא לכמה יגיע בזיקוק? ראשון? כן. קודם כל, אל תשווה, יש לי פה גרפה מקליפות ושאר הענבים עם מים, בלי תוספת שום סוכר כאן. כן. אז הגעתי לאחוזים דווקא די טובים, עם הרשת נחושת שהיה בפנים. אצלו יש פה סוכר, כמה שמת סוכר? 10 קילו. לכמה מים? הגעתי ל-22 בריקס. 22 בריקס. 22 בריקס יתנו לנו באזור... 13% אלכוהול, 12-13% אלכוהול, אם תעשה סכול. מה זה בריק? בריק זה אחוזי סוכר. זה ראשי תיבות באנגלית שם, לא ניכנס לזה. ויקיפדיה לעזרה. כן, כן. לא, בריקס משתמשים הרבה בבירה, ביין, כל הזמן, בריקס, בריקס. או אחוזי סוכר התחלתיים, ויש גם בסוף. לא מדען. 28% אלכוהול, אתה ישר קופץ ל-80% אלכוהול. אני קופץ ל-90. אני אסביר לך לפי הצורה, בגלל הצורה שלי. פה, אם אני אכניס עכשיו לפה, לזיקוק שני, את ה-30% אלכוהול, אז הוא יקבל 80 נגיד. זה ברנדי? זה גרפה. גרפה זה זיקוק של קליפות, גרעינים. לא, אבל מה איזה זה? ברנדי זה פירות? זה פירות, המקור הוא ענבים. זה ענבים? זה ענבים, כן. מקור ענבים, אבל זה לא יין. זה לא זיקוק יין, זה שאריות מהיין. מתי שהוציאו את הזגים, את הקליפות, ואז אני לקחתי מחבר שלי
הוא דתי, הכל פה כשר, אבל צריך להפריד כמובן בסוף, אוקיי? זאת אומרת, לטום אתה יכול לקחת אצבע, מה שנקרא, אתה יודע, הרעי, מה שנקרא, אתה יכול, אבל תכלס, מה שאני אקבל, אני צריך עוד לעשות הפרדה פה. כאילו זה יין לכל דבר. נכון, זה יין. זה יין נסך למשל, אם... נכון, לא יין נסך, החבר שלי הוא יינן. לא, אני שואל, אני אומר, זה לא כמו ברנדי שאתה יכול לקנות בחול. אפשר לקנות גרפה בחול, פשוט הוא עשה יין, הוא עשה יין, ביין תוססים גם את הקליפות, את הקליפות מוציאים, יש כאלה שעושים פרס חזק מאוד, ההוא דווקא לא עשה חזק מאוד, ואלה פה די מספיק נוזלים, בגלל זה קיבלתי אחוזים גבוהים גם באלכוהול וגם בכמות. נשאר לי עוד בבית, כי אני לא רוצה פשוט לזקק פה שעות, ולקחתי חלק. אתה לא גם את הגרפה ספציפית. גרפה ספציפית, כן. מציס מחדש עם... לא, זה פשוט מה שהיה, מה שקיבלתי, אותו זיקר. כמה זמן היה בתסיסה? אני לא יודע, השאלה כמה הוא היה אחרי תסיסה, בהרבה. הוא חיכה עד שאני אגיע ויקח, הוא באמת חיכה הרבה חודשים. אז זה בסדר, זה לא מתקלקל, היו לי שמרים ותראו סרטונים על גרפה, מתי שאנחנו מזקקים, אני זיקקתי אחרי איזה שנה, שנתיים. נכון שזה יכול להשפיע לטעמים לא לטובה כל כך, כן? כי זה, אתה יודע, אבל שמרים שהם בפנים, הם לא נותנים לבקטריות אחרות כל כך להתפתח, אם זה סגור, הרמטי, ולא מכניסים ידיים, לא נקיים וכו'. הם דווקא שומרים. אתה יודע שזה 17% אלכוהול, באיזה בקטריה מתפתח? מתפתח, על הקליפה, הרי זה קליפה בסך הכל. על הכובע משהו? על כובע, אבל זה לא כובע בדיוק, הם פה נוזלים. אבל מתי שזה היה בסקית סגור, הרמטי, זה נשאר שנים ולא קרה כלום. טוב, בואו נרכיב את המזקיקה שלי ונמשיך. אנחנו ממלאים את הגרפה שלי, מאוד חשוב חברים לסגור את הברז, תמיד אני אומר, נכון? יש פה מקרים, לא רק אצלי מסתבר, תאמינו שכולם נופלים על זה עד שהם כבר שומרים על זה כמו על... אוקיי, זהו, אנחנו מרכיבים את המכסה, את המזקיקה ונצלם להמשיך.